باي مخات كذا انا غوتا لي تختك انت كلك احمد تخيكوتي فيديو كاتي بوسي لي اني بتوخاش يتخاف بام لا لي مش عمام بامليك كان ابا انت لا انت لا خلام كان كان انا غوتا لي تختك ام خليل ابو دربوكي אני יכול לקרוא לך אבא? בבנוש. גם אני יכולה לקרוא לך אבא? בבנוש. שאת קוראת לו אבוץ כל הזמן. וככה ניצלה ממלכת הזוזיה מהנבואה החשוכה. עוד באותו לילה ערכו משתה מפואר לכבוד חתונתם של חליל והנסיכה, ששמה נקרא מאז לילה אבו דרבוקי. והם חיו באושר באושר עד עצם היום הבא, וחוזר לך לילה. רואי, רואי אבו דרבוקי. הסיפור נגמר, אתה יכול להפסיק עם החילולים בבקשה? מי, אני? לא, סבתא של במבלי. לילה טוב וביי, לילה ביי.